היה תהליך שקראתי לו מטר של נהר. בתוך המטר הזה יכול הכל לקרות, כי נהר שזורם, ברעיון יכול לסחוף איתו כל דבר. אבל ההתבוננות שלך היא רק על מטר מתוכו. אתה לא רואה את כל הדבר. אתה לא רואה את תחילתו, ואתה לא רואה לאן זה הולך. אתה רק רואה את המטר הזה. וזה קצר ואינטנסיבי.